היי לכולם, נעים מאוד, אני שמרית ואני סמנכ"לית השיווק של חג'אג' אירופה ואני שמחה להיות איתכם. אני רוצה לעשות לכם היכרות עם חג'אג' אירופה ולהציג את פוטנציאל ההשקעה דרכנו בבוקרשט. בין היתר, במפגש הקצר הזה שלנו אני אתייחס על קצה המזלג לפרמטרים לבחינה שיסייעו לכם לגייס את תחושת הביטחון שאתם בטוח זקוקים לה כשאתם באים היום לבחון השקעה, בייחוד מי מכם שזאת השקעה ראשונה עבורו. אז יאללה, בואו נתחיל. חג'אג' אירופה היא חברה יזמית, ציבורית ובורסאית שפועלת בבוקרשט ברומניה כבר מעל 8 שנים. לחברה יש מערכת מקומית בלב בוקרשט, אין-האוס, שנותנת מענה בכל התחומים. אדריכלי, משפטי, פיתוח, ניהול וביצוע ברמה הגבוהה ביותר. אנחנו מחזיקים היום בבעלותנו כ-18 פרויקטים בלוקיישנים הכי אטרקטיביים בבוקרשט. מי מכם שביקר בעיר בשנים האחרונות בוודאי ראה את ה-H שלנו מתנוססת ככה במבנים, בכמה מהמבנים היפים ביותר ברחובות הראשיים. החברה בבעלות צחי חג'אג' ושחר מחט. צחי חג'אג' הוא גם הבעלים של קבוצת חג'אג' בישראל, והוא נחשב אחד מהיזמים הגדולים והמובילים בישראל כבר מעל 2 עשורים. שחר מחט הוא מהנדס אזרחי, בעל ניסיון עצום בנדל"ן בשוק הרומני, והוא גם הבעלים של ניצן גרופ, שיוזמת, בונה פרויקטים מהיוקרתיים ביותר בתל אביב. אני רוצה לחבר את השיח בנקודה הזאת להתייחסות לבחירת ההשקעה מעבר לים ולפרמטרים שנדרשים מכם לתת עליהם את הדעת לפני שאתם בוחרים השקעה. אני ככה אשמח לשתף אתכם מהניסיון שלי בנדל"ן, גם בארץ ובייחוד בשוק ההשקעות הבינלאומי, עם דגש על הניסיון שלי בנדל"ן באירופה. יש לי כבר קילומטרז' של מאות רבות של פגישות עם משקיעים ורוכשים, ואני יודעת לומר לכם בוודאות שאם יש דבר שחוזר על עצמו פעם אחר פעם בצורך של משקיעים מעבר לים, והדבר החשוב והמהותי מכל זה תחושת הביטחון. יש איזשהו חשש שעושים השקעות מעבר לים, וזה לגיטימי וזה מובן, ובייחוד בימים האלה שנדמה לנו שכלום כבר לא מובן מאליו. אתם צריכים לוודא היום כשאתם באים לעשות השקעה, קודם כל מי האמא והאבא של ההשקעה שלכם, ומה אתם מקבלים ממנו לאורך הדרך. בכדי לוודא שאתם בבית טוב, אחד הדברים החשובים ביותר זה לבחור בחברה יזמית. לא מתווך ולא משווק, יזם. חג'אג' אירופה היא חברה יזמית, בורסאית ומדווחת לרשות לניירות ערך. אז אין היום הרבה חברות בישראל שמציעות השקעות מעבר לים ומחזיקות באמת את השילוב הזה בין חברה שהיא גם יזמית וגם בורסאית וגם מעניקה ליווי מלא למשקיעים שלה באמצעות חברת ניהול מאלף ועד תף. וכמובן באמצעות אלה מעניקים שקט נפשי לאורך כל חיי ההשקעה. חשוב לי להסביר מה זה אומר חברה יזמית. רוב החברות היום בישראל שמציעות השקעות בחו"ל הן לא הבעלים הישירים של הנכס. מי שחותם מולכם את החוזה, אם הוא לא הבעלים הישיר, והגון ככל שהוא יהיה, ובהחלט יש גם הגונים לא מעט, עדיין אין לו יכולת שליטה אמיתית על מה שקורה בשטח. אז חשוב לדעת שבאמת כשהכל טוב, הכל טוב. אבל כשמשהו משתבש, מי שאחראי באמת על פתרון הבעיה, הוא האדם שנמצא מעבר לים, ואין לכם באמת קשר ישיר מולו אם הוא לא היזם, וזה עשוי להיות לפעמים במקרים מסוימים בעייתי. חשוב שמי שנותן לכם את המילה בתחילת הדרך, ואתם חותמים איתו את החוזה, ראוי שיהיה גם זה שימסור לידיכם את הנכס, ויעמוד בהתחייבות החוזית שלו ברמת הביצוע, באיכות, ובכל מה שסיכמתם בתחילת הדרך. בהקשר הזה, ובנוסף למה שנאמר, חשוב לציין שחג'אג' אירופה, שוב, יש לה תשתית מקומית רחבה, יש לנו היכרות עמוקה מאוד עם השוק המקומי ועם הצרכים של השוק המקומי. בראש ובראשונה אנחנו מוכרים לשוק הרומני דירות למגורים ולהשקעה. אנחנו יודעים בדיוק מה נכון ומה טוב בשוק המקומי לרומנים, מבחינת תמהיל הנכסים, איזה דירות מתאימות להם, מה המחיר הריאלי הטוב ביותר עבור הרוכשים המקומיים, וזה משהו שבהחלט יכול לתת לכם את ההבנה ואת הביטחון ברכישה נבונה. מה שנמכר לרומנים ומצליח בשוק המקומי, זה כנראה מוצר טוב וטוב גם להשקעה עבורכם. נקודה נוספת בהקשר זה היא ההבנה לאיזה שוק אתם נכנסים. מה פוטנציאל הרווח בו בנקודת הזמן הספציפית הזאת? אומרים
טיימינג ולוקיישן is everything, וזה בהחלט משהו שלעולם ועד יהיה נכון לגבי עולם הנדל"ן. צריך לדעת לזהות הזדמנויות במיקום ובזמן הנכון, וזאת חד משמעית המומחיות שלנו. יש לנו הבנה עמוקה וניסיון עצום וצוות אנליסטים ופיתוח מהטובים באירופה שמסייעים לחג'אג' בבחירות הכי מדויקות גם עבורנו כיזם וגם עבורכם כמשקיעים. אנחנו תכף נצלול קצת לנתונים מספריים וכלכליים של בוקרשט, ואנחנו נבין למה ואיך היא הפכה להיות אחד מיעדי ההשקעות המובילים באירופה, וכמובן למה אנחנו בחרנו להיות מושקעים בה. אבל רגע, בהקשר הזה חשוב לציין שוב שחג'אג' לא נכנסת להרפתקאות. אנחנו עובדים אך ורק באזורי ביקוש C עם פער משמעותי בין היצע לביקוש. תבינו שבסופו של יום זה הנתון שיגדיר את איכות ההשקעה שלכם. מה שמגדיר את הרווח הצפוי מהנכס הוא בסוף נוסחה מאוד פשוטה. כמה אנשים ירצו לגור בנכס שלכם ולזכור אותו מכם, וכמה אנשים ירצו בעתיד לרכוש אותו מכם, בבוא העת כשאתם תרצו לבצע מחירה. בשביל זה צריך לדעת היטב לאיזה אזור נכנסים ומה פוטנציאל לעליות הערך שלו, ובעניין הזה, בנוסחה הזאת, בעצם בסוף שולט הפער בין היצע לביקוש. ובזה שוב אנחנו מומחים. חג'אג' אירופה למשל, כדוגמה, נמנעת מלהיכנס למדינות ולמיקומים שההשקעה בהם תלויה באופן אבסולוטי על סגמנט תיירותי. ההיסטוריה הוכיחה שאלה יהיו ההשקעות שינזקו הכי מהר במשברים עולמיים, שלא כמו במיקומים שמושתתים על קהל מקומי שחי במקום ותמיד, לא משנה מה קורה בכלכלה ובעולם, יזדקק לקורת גג מעליו. יש לזה הרבה פחות השפעה ישירה על הנכס שלכם, ואני אשתף אתכם שחג'אג' אירופה כבר מכרה והכלסה מאות דירות בפרויקטים שלנו בבוקרשט, ובפרט דירות של משקיעים ישראלים שנתנו בנו אמון לאורך השנים. ואני אציין לראיה שלדוגמה בפיפרה, בפרויקט שלנו הגדול, שכבר הכלסנו בו 10 בניינים, מאות משקיעים זיהו יחד איתנו את הפוטנציאל שלה והצטרפו אלינו, ואחוזי ההשכרה בפיפרה הם פשוט פנומנליים, הם מהגבוהים בבוקרשט, והמשקיעים שלנו שם נהנים מרווחים מאוד משמעותיים על ההשקעה, והיד עוד נטויה כי עליות הערך בבוקרשט רק עולות. הדבר האחרון בהקשר הזה שככה נגעתי בו הוא באמת השקט הנפשי וצורך באפס התעסקות בכל שלבי העסקה. החל משלב הרכישה ולאחר מכן לאורך כל חיי ההשקעה. אתם מקבלים אצלנו מערכת הוליסטית מלאה שנותנת לכם ליווי ומחזיקה לכם את היד לאורך כל חיי העסקה. קודם כל, בשלב הראשוני שבו אתם נכנסים לעסקה ואתם חותמים על חוזה, יש לכם עורכי דין אצלנו ואת הצוות המקומי בישראל שמלווה אתכם. גם אחר כך, אגב, אנחנו לא עוזבים אתכם בשום שלב. יש לנו בישראל בתוך הבית שירות לקוחות שימשיך וילווה אתכם גם אחר כך. אבל בשלבים הראשונים, כל מה שקשור ברישום מערת אזהרה, רישום הנכס בטאבו, כל העניינים שקשורים אחר כך לבדק קבלן, עד לטופס 4 נעשה אצלנו. לאחר מכן אתם עוברים לחברת הניהול. חברת הניהול תטפל בכל האפטר סייל, במציאת סוחרים, בטיפול בהחזקת הנכס, בגבייה של השכירות מהסוחרים שלכם, העברה לחשבון הבנק, פתיחת חשבון בנק אם צריך. ובעצם כל בעיה, כל תקלה שתהיה לאורך הדרך תטופל על ידי חברת הניהול. כמובן גם אחר כך בצורך במחירה של הנכס וכו', הכל נעשה דרך חברת הניהול באופן מלא. אני ככה מראה לכם על המסך, בהקשר של מה שדיברנו, את הפורטפוליו של חג'אג' אירופה. אתם באמת יכולים לראות, זאת ככה מפת מקרו של בוקרשט. אתם יכולים לראות את הפרויקטים שלנו, הם מרוכזים באמת במיקומי פריים לוקיישן, ויש לא מעט פרויקטים שנמצאים ממש באזורי ביקוש בלב העיר. בואו נדבר קצת על למה בוקרשט בעצם, למה אנחנו בחרנו בבוקרשט, מה הופך אותה ליעד השקעות מוביל כל כך בשנים האחרונות. אז בוקרשט היא בירת רומניה, היא המרכז העסקי והתרבותי החשוב ביותר במדינה, וכיום היא אחד מיעדי השקעות באמת, כמו שאמרתי, המובילים עבור משקיעים ישראלים וגם בינלאומיים. רומניה ככלל חברה לאיחוד האירופי בשנת 2007, מה שלעצמו תרם דרמטית להגברת ההשקעות הזרות ישירות למדינה ולשינוי במדיניות המס הממשלתית
שעודדה כמובן השקעות זרות. המס הוא מס יחסית מאוד נמוך, אתם גם תרגישו את זה כשאתם תגיעו כבר לשלב של בחירת ההשקעה. אין כמובן כפל מס בין המדינות. בוקרשט הציגה בשנים האחרונות צמיחה כלכלית עצומה, היא עברה מהפכה של ממש. יש פוטנציאל צמיחה אדירה והזדמנות להשקעות אטרקטיביות מאוד בעיר הזאת. שוק הנדל"ן מתאפיין במגמת עלייה מתמדת בשנים האחרונות. מחירי הדירות בבוקרשט עלו במעל 10% בשנה. היא הראתה עליות גבוהות גם במחירי הביקוש לנכסים וגם במחירי השכירות. התחזית לעתיד היא שבוקרשט עוד תמשיך לצמוח. מגמת עליית המחירים צפויה להימשך. הביקוש לנכסי נדל"ן צפוי להישאר גבוה. הכלכלה ברומניה מאופיינת בשיעורי אינפלציה נמוכים, בייחוד בשנה החולפת, שסביבת הריבית בעולם היא משוגעת, אנחנו יודעים את זה גם פה בישראל, והיא הראתה ירידה דרמטית של עשרות אחוזים באינפלציה, מה שכמובן משפיע על הריביות וגם על עלות המשכנתאות, ככה שאם תרצו לקחת דרך בנק רומני מימון ולעשות מינוף על הנכס שלכם, זה כמובן אפשרי וזה גם אפשרי דרכנו. אלפי אנשים מהגרים לעיר כל שנה, גם בגלל הזדמנויות התעסוקה, גם בגלל החינוך, יש אוניברסיטאות מובילות, אנחנו מכירים הרבה אנשים גם בישראל שעוברים לרומניה כדי ללמוד רפואה, ועליות המחיה יחסית נמוכות. מדיניות המס הממשלתית תרמה משמעותית להורדת המס, בין היתר לעובדי הייטק. הנתון הזה שינה את פני הכלכלה והביא להגירה של מאות אלפי מועסקים מהחברות הגדולות ביותר בעולם לתוך העיר. הדבר הזה גרם עלייה משמעותית ברמת החיים של האוכלוסייה, ירידה באבטלה, ותרם כמובן להגדלת הביקוש לנכסי נדל"ן ולהשקעות זרות. הביקוש רק הולך וגובר, מול היצע לא מספק, ואנחנו תכף גם נראה נתונים שאני אציג בהקשר הזה. ועוד נקודה מהותית נוספת שלכם כמשקיעים, זה ממש game changer בהקשר של השקעה, זה העניין שהאיחוד האירופי מדבר על ההצטרפות של רומניה למטבע האירו, הם היום עדיין בליי ברומניה, בין אמצע 2025 לתחילת 26. המעבר ליורו צפוי להשפיע מאוד על שוק הנדל"ן ובפרט עליכם, על שוק המשקיעים הזרים. זה קרה במדינות אחרות בעולם שהאירו נקלט בהם, כמו קרואטיה ויוון, והוביל לשינויים דרמטיים בשוק הנדל"ן. בין היתר, עלייה משמעותית במחירי הנדל"ן, גידול בביקושים לדירות להשכרה, ובבוקרשט, בין היתר, מתוך זה שהאירו הוא מטבע חזק יותר מאשר עלי, זה צפוי לגרום לעובדים נוספים להגיע לרומניה ולבוקרשט, שזה עיר הבירה שלה, וזה גם יתרום לשיפור נוסף, כמובן, של התדמית של רומניה ובוקרשט כמעצמות נדל"ן. זה צפוי למשוך משקיעים זרים נוספים, ושוב, עבורכם כמשקיעים, זה המשהו הזה שאנחנו מחפשים כדי להבין שהולך לקרות משהו, שעוד הולך להוסיף ביקושים ולהעלות את ערך הנדל"ן שלכם. זאת המפה של בוקרשט, זאת מפת מיפוי גיאוגרפי אנליסטי של חברת IQ Partner Research, שבעצם מציגה את הממוצע למטר בעיר ואת מחירי הביקוש לשכירות ומחירה. אתם יכולים לראות את כל הסקטורים, בוקרשט מחולקת ל6 סקטורים, ואתם יכולים לראות שכל מה שכחול במפה משקף או מספר יציב או עליות ערך. אין לנו שום אדום במפה. האדום אמור לשקף את הירידה. אין אף אדום במפה בשנת 2023, מה שבעצם מראה לכם את הנתון הכי חשוב עבורכם, שמשקף את מה לעיר הזאת כרגע יש להציע. אני רוצה לעבור כרגע ולהציג את הפרויקט להשקעה, H-East Residence. זה פרויקט שנמצא בשכונת אובור, בסקטור 2, על שם שוק האיכרים המקורה והגדול ביותר בעיר. מי מכם שביקר בבוקרשט בשנים האחרונות, בטח גם ביקר בשוק האיכרים באובור, באמת כל גייד טראבלר שתיכנסו בגוגל יגיד לכם שזה אחת מנקודות הציון המומלצות בעיר. השכונה ממוקמת במיקום באמת מאוד אסטרטגי, אנחנו תכף ניכנס לגוגל מפ ואנחנו נראה את המיקום שלו ביחס גם למרכז העיר וגם לאזור התעסוקה הכי גדול של העיר שנמצא בפיפרה.
זאת שכונה עם מיקום מאוד מאוד נוח ומבוקש מהרבה מאוד בחינות, גם מבחינת הקרבה לתחנות מטרו, לתחבורה ציבורית, גם מבחינת הקרבה למרכז העיר, גם לאטרקציות תיירותיות. זה פרויקט שמיועד בגדול גם להיות פרויקט להשכרה לטווחים ארוכים וגם להשכרה לטווחים קצרים, בגלל מה שהסביבה שם יודעת לייצר, ותכף אנחנו נעבור לזה, וחברת הניהול שלנו יודעת לתת לכם מענה גם לזה וגם לזה. גם השכרה ב-Airbnb לטווחים קצרים וגם לטווחים ארוכים. בואו נעבור לגוגל מפ ונראה את המיקום. יאללה, אז בואו נצא ביחד לטיול תיירותי קצר בבוקרשט. מי מכם שהיה בבוקרשט בשנים האחרונות נחת כאן, באוטופן, ובעצם כל העיגול הזה שאתם רואים זה הכביש העוטף של בוקרשט. כמו שאמרתי, בוקרשט מחולקת מוניציפלית ל6 סקטורים, ואני רוצה לקחת אתכם איתי ללב של בוקרשט. הנקודת אמצע המרכזית של בוקרשט נקראת אולד טאון, זה נמצא כאן, ועוד חלק מאוד מרכזי בבוקרשט זה האזור הזה של קאלה ויקטורי, סקטור 1 ושער הניצחון. בואו לרגע נתרכז באולד טאון. אני משערת שמי מכם שהיה בשנים האחרונות ובכלל בבוקרשט היה באולד טאון, זה אזור העיר העתיקה. רוב המלונות שאתם מכירים נמצאים כאן. יש פה בתוך האולד טאון את כיכר האוניברסיטה. בכיכר האוניברסיטה, אני אגדיל רגע, כיכר האוניברסיטה. בכיכר האוניברסיטה נמצאת אוניברסיטת בוקרשט, שזו האוניברסיטה הגדולה והמרכזית בבוקרשט. כאן נמצאת פיאצה רומנה, ממש מעלינו, ומשולש הזהב של בוקרשט, שער הניצחון. כל מי שהיה בבוקרשט מכיר את שער הניצחון, אתם עברתם דרכו, נכנסתם ויצאתם דרכו. זה אזורים מאוד מאוד מרכזיים. אני רוצה להראות לכם ביחס למיקומים האלה של מה שאני הראיתי, את הנקודה שבה הפרויקט שלנו נמצא באובור. כמו שאמרתי, אובור זה סקטור 2. אם אנחנו מסתכלים ברמה הגיאוגרפית, אתם תכף תראו כמה המון תחבורה יש באובור סביבנו, אבל מבחינת מיקום, המרחקים מהנקודה הזאת של הפרויקט שלנו עד לאולד טאון ולאזור של שער הניצחון, לנקודות המרכזיות של העיר וגם המתוירות ביותר, זה כ3 קילומטר. כמובן גם לאוניברסיטת בוקרשט, כי זו אוניברסיטה מאוד גדולה וזה מאוד משמעותי למי שרוצה לגור באזור הזה. אני מגדילה את המיקום ואני רוצה קודם כל, אם אני עושה ככה, אתם באמת יכולים לראות, זה השטח שלנו. גוגל קצת נמצא בדילי, יש לנו כבר 4 בניינים בשטח שכבר במצב שלד, ואתם יכולים לראות כמה הרבה תחבורה וחשמליות יש סביבנו. ממש 300 מטר מהפרויקט נמצאת נקודת מטרו, וממש 300 מטר מהצד הזה נמצאת חשמלית והמון תחנות אוטובוס שלוקחות אתכם גם למרכז העיר, גם לפיפרה, שאני תכף יראה שזה אזור התעסוקה הכי משמעותי של העיר, וגם בכלל. ממש מעבר לכביש נמצא שוק אובור, השוק הגדול. זה שוק שהוא באמת, אמרתי, הוא סנסציה תיירותית, והוא גם עבור המקומיים, זה השוק המקורה שלהם, זה שוק הפשפשים שלהם. מעבר לכביש, בצד הזה, תראו איזה גודל נמצא קניון ורנדה מול, קניון ענק, והקאופלנד מגה אימאז', קולבו, סופר מאוד מאוד גדולים, 200 מטר מהפרויקט. עוד נקודה שאני רוצה להראות, 1.5 קילומטר מאיתנו, נמצאת אוניברסיטה נוספת, אוניברסיטה לטכנולוגיה והנדסה אזרחית של בוקרשט, ואם אני יקטין טיפה ואקח אתכם ביחד איתי לפיפרה. פיפרה זה צפון בוקרשט, בעצם כאן על הלייק של פיפרה, נמצא הפרויקט שלנו בפיפרה לקט, אני הזכרתי אותו קודם, ואני רוצה לסמן בעיגול את כל הדבר העצום הזה, שזה בעצם ההייטק זון והסיליקון ואלי של בוקרשט, ואחד מאזורי התעסוקה המתפתחים והגדולים גם ברומניה, וגם מבחינת ההתפתחות שלו, אולי גם באירופה. יש פה חברות מהגדולות ביותר בעולם, אמזון ואורקל, יש פה עשרות אלפי מועסקים, 1.25 מיליון מטר רבוע, והיום אם אתם כותבים בגוגל, The Silicon Valley of Bucharest, נפתח פיפרה. זה נקודת ציון מאוד משמעותית בעיר, ויש פה בסך הכל 4 קילומטר מאיתנו לכאן. זה חשוב מהבחינה הזאת שמי שרוצה לגור באזור הזה, ובוחר אותו כאזור שאתם כמשקיעים מחפשים בעצם את הסוחרים, אז
יש פה גם את החיבור למרכז העיר, של מי שרוצה עדיין לגור באזור שמחבר אותו בקרבה של מרכז העיר, ועדיין בבוקר לקצר את הטווחים לאזור התעסוקה ולמקום העבודה שלו. ומהבחינה הזאת זה מייצר ערך, אם אני מחברת אתכם עוד פעם לאזור ולכל מה שיש בו להציע, גם מבחינת התחבורה, גם מבחינת הקניון, גם שוק אובור, גם הקרבה למרכז העיר, גם האזור של החיבור לסיליקון ואלי, שיש פה אנשים שבאים לעבוד בטווחים קצרים וכו', שמייצר עבורכם כמשקיעים ערך גם כ-Airbnb וגם להשכרה לטווחים ארוכים. חברת הניהול שלנו יודעת לנהל עבורכם גם את הטווחים הקצרים וגם הארוכים, ולשניהם פה יש ביקוש. דבר נוסף שאני רוצה להגיד לגבי אובור שהוא מאוד חשוב, ואני אחזור איתכם, בכל מקום בעולם הגיאוגרפיה מחולקת למעגלים מוניציפליים. מעגל ראשון, לצורך העניין, אם אני אשווה את זה לבוקרשט אולטאון, נגיד אם אני אשווה את זה לתל אביב, גם כדי לתת את ההמחשה רוטשילד בתל אביב, ומעגל שני, שזה בעצם אובור. אובור עוברת התפתחות מהבחינה הזאת שיש ג'נטריפיקציה, יש מעבר הגירה חיובית של אנשים ממעמד סוציו-אקונומי, ממרכז העיר לאזור של אובור, וזה מעלה את הערך של כל האזור הזה, בגלל שהרבה מאוד אנשים שלא רוצים יותר לגור במרכז העיר הסואן ולשלם את העלויות המאוד גבוהות שנהיו במרכז העיר, גם ברמת השכירות וגם למגורים, עוברים בעצם לסקטור 2 לאובור ומחפשים פה דיור חדש. אז אחרי שקצת שוטטנו במיקום הגיאוגרפי ולמדנו את המפה ואת המיקום במפה, אני רוצה לחזור לפרויקט עצמו ולנתונים הטכניים של מה אנחנו מציעים לכם בשלב הזה. מה סוג הפרויקט ומה הופך את האזור הספציפי הזה לנכון להשקעה עבורכם. אז H-East Residence, וזה פרויקט שאנחנו בונים בו סך הכל 7 בניינים בשני שלבים. בשלב א', שכרגע נמצא בשיא הבנייה, וזה שלב הפריסל שלנו והזדמנות הכניסה עבורכם, אנחנו בונים 4 בניינים, סך הכל כ-270 דירות. אנחנו ממש בשלבי סיום של שלד, והמסירה על פי החוזה שלכם צפויה להתרחש בספטמבר 2025. בשלב ב' ייבנו עוד 3 בניינים. מבחינת השכונה והפיתוח הקהילתי, אנחנו בונים שכונה שמציעה רף חדש לקהל היעד המדויק שמחפש דיור חדש באזור הזה ולצרכים שלו. זאת רמה גבוהה של ביצוע, של פיתוח סביבתי. אנחנו מייצרים גינות ציבוריות, יהיה קונסיירג' 24/7, חברת ניהול שתהיה בתוך הפרויקט, ו-6,500 מטר רבוע של בולווארד, של סדרת קניות, בילוי ופנאי מקורה, ממש מתחת לבית. אני תכף אראה לכם הדמיות וקצת את השטח, וממש איזה סוגי דירות יש ומחירים וכו', אבל רגע לפני זה, אני רוצה להתייחס בעוד מילה ולהתרכז בנושא של הזדמנות ההשקעה ברמה היותר כלכלית. אז אני הזכרתי במילה קודם את הנושא של הג'נטריפיקציה שקורית בשכונה ובאזור הזה בכלל, כשדיברתי מתוך המפה בגוגל מפ. אז אני אתעכב על זה רגע, כי זה נתון מאוד מאוד חשוב שמשקיעים בדרך כלל מחפשים, כשמחפשים לזהות הזדמנויות להשקעה. זה נוצר מתוך הבנה שאם תופסים את זה בזמן, ולפני עליות המחיר הגדולות, אז יש פה הזדמנות אמיתית. המרוויחים הגדולים בדרך כלל מתהליכים של ג'נטריפיקציה שקורים בעולם, הם בעיקר בעלי דירות שנהנים מהעלייה המשמעותית במחירי הדיור, שקורים בדרך כלל כתוצאה באמת מפער גדל בין היצע לביקוש. וזה בול מה שקורה באובור, ואגב, זה גם מקביל לזיהוי ההזדמנות באותו תהליך ממש שאנחנו ראינו וזיהינו בזמנו כשנכנסנו לשכונת פיפרה בצפון העיר, באזור התעסוקה הגדול שגם הזכרתי קודם וגם הראיתי לכם במפה. זה עבד גם לנו טוב וגם למשקיעים הישראלים והרומנים שלנו שככה נכנסו איתנו בשלבים הראשוניים, ואגב, גם היום עדיין קורות עליות ערך משמעותיות גם בפיפרה. בהקשר הזה, שימו לב, ובואו נציץ רגע בסימוכין שנמצא מסקירה אנליסטית, ואני רוצה להתייחס לגרף של חברת האנליזה SVN,
שמשקף באמת את השנה החולפת. כמו שהסברתי, בהתייחסות דמוגרפית של המעמד הבינוני וההגירה של החבר'ה הצעירים, משפרי הדיור, ההייטקיסטים וכו' לעובור, זה הוביל לשינוי באופי של הביקושים לדיור חדש ואיכותי שהקהל הזה מחפש. אז תסתכלו פה, העמודה הצהובה מראה את הביקוש והאפורה את ההיצע. אתם רואים את הפער העצום בין העמודות, בין ההיצע לביקוש, שבוודאי ייקח לא מעט שנים כדי לצמצם כזה פער, ובזמן הזה המחירים כמובן הם עולים. מה גם שבשל כל מיני תהליכים פנימיים בעירייה המקומית של בוקרשט, יש בשנים האחרונות איזשהו קושי בהוצאת היתרים, ובייחוד באזורים שנמצאים במרכז העיר והסביבה שלה, וזה משתקף בזה שלא רק שאין ולא מצליחים לצמצם את הפערים בין היצע לביקוש, עוד אפילו חלה ירידה של כ-50% בהיצע, שזה נתון מאוד משמעותי ורציני במושגים נדל"ניים, מול עלייה של 44% בביקושים. אנחנו אגב, רק אני אציין שבפרויקט המדובר שאני מציעה לכם כרגע, אנחנו כבר הרבה אחרי עלייה לקרקע והרבה אחרי אישורים, כי למעשה אנחנו כבר בסיום שלד של שלב א' של הפרויקט. מה שאתם רואים עכשיו על המסך זה סקר שוק השוואתי. כשבאים לערוך סקר שוק, צריך לדעת להתייחס ספציפית לאותו מוצר. למה אני מתכוונת? כשאנחנו באים לעשות סקר, אנחנו צריכים מה שנקרא להשוות תפוח לתפוח. נדרש לעשות השוואה באותו אזור ולהתייחס להיבטים כמו דמוגרפיה, מי קהל היעד באזור הזה? לדוגמה, אם אני אקח עוד פעם את תל אביב כדוגמה, אז במרכז תל אביב, לפעמים במרחק של 300 מטר, אנחנו מוצאים הבדלים קיצוניים בין השכונות, בפיתוח, בסוגי האוכלוסיות שחיות בה. חייבים להיות ממוקדים, להכיר את האזור לעומקו, ובהקשר הזה גם כשעושים את ההשוואה, להיות ממוקדים באיכות הפרויקט, להשוות את זה, איזה facilities יש בו, פיתוח סביבתי, מה יש מסביב שהופך אותו לאטרקטיבי למגורים והשקעה, מי קהל היעד באמת למגורים ולהשכרה, מי היזם, מי הקבלן, מה תחושת הביטחון שלכם מולו, שזה לפעמים הדבר הכי חשוב, יותר חשוב מהרבה פרמטרים אחרים. אז בואו בהקשר הזה, בשל ההתפתחות וההתחדשות העירונית שהסברתי, שהאזור הספציפי עובר, אין הרבה פרויקטים חדשים ברמת הביצוע עם הפסיליטיז מתחת לבית של מה שאנחנו יוצרים ומציעים פה. נבחנו פה 3 פרויקטים שאתם רואים, כשחשוב לציין שההשוואה היא בין פרויקטים שסיימו ביצוע, משמע סיימו בנייה ופיתוח סביבתי, ובחלקם גם נעשה כבר דיליברי, לעומתנו שזה פרויקט שהוא נמצא עדיין בבנייה. יש הבדלים במחירים למטר כמובן בין פרויקט שהוא עדיין בבנייה לפרויקט שסיים בנייה. המטרה היא להבין מה המחיר המבוקש היום בפרויקטים האלה, בהשוואה למחיר כניסה שלכם אצלנו, וזה מראה לכם לאן אפשר להגיע. אתם רואים שהממוצע למטר, מבלי להיכנס לרזולוציות של סוג הנכס והגודל שלו, כיוון שזה באמת נתון משתנה, עומד בפרויקטים הללו על כ-2,200 אירו למטר, לעומת כ-1,750 בממוצע למטר שאנחנו מציעים היום בפריסל, בנקודה הזאת שאתם נכנסים בפרויקט שלנו. אתם רואים שיש פה פער של כמעט 30% במחיר המבוקש למטר, ואנחנו מכירים את זה גם מישראל. בישראל אנשים בעצם הרבה פעמים אומרים, קניתי על נייר. למה אנשים בעצם מחפשים לקנות על נייר? כיוון שזה בעצם משקף הרבה פעמים מחיר נמוך, בפער לעתים מאוד משמעותי ממחיר השוק, וזה מגלם בתוכו רווח כבר בקנייה עצמה. אז אתם בעצם מבינים שכבר פה, בנקודה הזאת, לפי הנתונים שאני מראה לכם, עשיתם עסקה שטמון ברווח. ולא משנה מה יקרה מעכשיו, כמובן שאנחנו מקווים שיקרה טוב, וכל האנליזות שלנו וההמשך של עליות הערך וכו', אבל מה שנקרא, אתם כבר קניתם טוב. יאללה, אז בואו נצלול לאיך נראה הפרויקט, לדירות, למחירים, ובאמת נעבור גם למספרים, לרווח וכו'. אני רוצה ככה להראות לכם את הפרויקט קצת מבפנים, ולהראות לכם את השטח. אתם יכולים ככה לראות ברקע את ההדמיות שלנו. חשוב לי לשתף אתכם. יש לנו לא מעט, לשמחתנו, לא מעט רוכשים שקנו מאיתנו דירות בפרויקטים אחרים,
ובחרו להצטרף אלינו גם באובור, ואני משערת שהם יכולים להעיד על זה שההדמיות שחג'אג' יוצרת הן בדרך כלל אחת לאחת נאמנות למציאות. זה מאוד מאוד חשוב לנו, ולכן כשאנחנו ככה מראים לכם את ההדמיות, תדעו שזה באמת משקף מוצר סופי. בואו ניכנס ביחד לשטח. יופי. אני אעשה רגע, אנחנו רובנו לא דוברים רומנית, אני משערת, אז אני ככה אכנס לאנגלית, ל-Development Status, ובואו נראה. שימו לב, בצד ימין נמצאת בעצם ההדמיה. אגב, הבניינים מחולקים, אתם תבואו לנו לפגישות ותשבו עם היועצים, הם מחולקים לבניינים מ-A עד D. זה בניין A לצורך העניין, ובאמת אתם רואים אותו בשטח, איך הוא נראה כרגע. המטרה בסוף היא להגיע למצב הזה, אחרי שנסיים delivery ופיתוח סביבתי, וכרגע בניינים A ו-B נראים ככה ממש. אנחנו לקראת סיום שלד, כמו שאתם רואים, ואחר כך אנחנו מתחילים גמרים. יש 3 בניינים של 11 קומות כל אחד, ובניין אחד בוטיקי חמוד של 5 קומות, והמטרה בסופו של דבר היא להגיע לרזולוציה הזאת. זה ממש זום אאוט על כל 4 הבניינים מלמעלה. כשהראיתי לכם את הגוגל, אני הראיתי לכם שהתוואי שטח מסביבנו הוא בעצם משקף שכונה עם דירות, עם בתים פרטיים, עם בנייה נמוכה, שזה משהו באמת מקסים בעיניי, שאנחנו נותנים משהו שהוא יותר לגובה, ושום דבר לא מסתיר את הנוף לאף אחד מהצדדים של כל הבניינים. אז בעצם זה 4 הבניינים, ומה שאתם רואים את השטח הזה כאן, זה בעצם השלב הבא של הפרויקט, שתדעו שממש כאן מאחורה יש בריכת שחייה עירונית גדולה, ככה כמו בועה מקורית, גימנסיה, יש פה בתי ספר, דיברנו על זה שיש 3 אוניברסיטאות קרובות אלינו, וזה יהיה המצב הסופי של הפרויקט ברגע שאנחנו נסיים אותו. אני אתן לכם ככה לראות קצת מלמעלה בהסתכלות מקרו את איך זה נראה. אז בואו נראה איזה דירות אנחנו מציעים בפרויקט. לדירת 2 חדרים יש 3 טייפים, ואני אתרכז ב2 סוגים, והגודל של הדירה הוא בממוצע 80 מטרים. אז זה בעצם חלל של הדירה, כניסה, שירותים ומקלחת, מטבח סגור, חלק מהמטבחים הם מטבחים בטייפים מסוימים סגורים וחלק פתוחים, חדר שינה, סלון ופינת אוכל, ומרפסת עם 2 יציאות של סך הכל 14 מטר. אנחנו מסתכלים על מטרים לפי נטו פלדלת, וממש במושגים כמו שאתם מכירים מישראל. טייפ נוסף של דירת 2 חדרים, פה אתם רואים שההבדל הוא שהמטבח פתוח, יש באמת את העניין הזה של האופן ספייס, עם חדר שינה בנפרד, וגם יציאה למרפסת של 14 מטרים. בדירות 3 חדרים יש כל מיני סוגים, גם כל מיני סוגים. אני בחרתי פה להציג בפניכם טייפ 1. אני רוצה להראות לכם תוכנית עסקית שיצרנו, שמתייחסת לפוטנציאל הרווח המשוקלל, בהתייחסות מקרו על עסקה נדל"נית, ולפרמטרים שצריך להתייחס אליהם כאל משפיעים על פוטנציאל הרווח שלכם לאורך כל חיי ההשקעה. כשאני מתייחסת פה ספציפית לפוטנציאל החזקה של הנכס, בלפחות 5 שנים. ואגב, חשוב לי לציין שאני גם ממליצה להחזיק את הנכס ל5 שנים, למי שככה מחפש באמת נכס מניב לאורך זמן. חשוב לציין שבעיניי מקצועיות, הנוסחה הזאת היא הדרך הנכונה ביותר להסתכל על עסקאות נדל"ן, שכן נדל"ן מניב בעיקר כהשקעה, הוא קצת כמו ריצה למרחקים. עסקאות נדל"ן באופן כללי בדרך כלל הן העסקאות הסולידיות ביותר שקיימות, ומה שנקרא אין יותר בטוח מבטונים. ההיסטוריה לחלוטין הוכיחה שגם אחרי תקופות שפל ומשברים מאוד עמוקים שהעולם עבר, האפיק שתמיד ולעולם חזר לנקודת ההתחלה שלו, ואפילו שיפר את הביצועים שלו ועלה למעלה במחירים למטר וברווחיות, זה האפיק הנדל"ן המניב. ואגב, הטבלה הזאת הנחתה לא מעט משקיעים שלנו בחג'אג' אירופה שהצטרפו אלינו לאורך השנים, גם בין היתר עבור מאות המשקיעים שלנו בפרויקט פיפרה שכבר הזכרתי,
ועד כה בבוקרשט הפרויקטים שלנו לא מאכזבים, ונקווה שכמובן גם בפרויקט הזה ימשיך ככה. אז אנחנו רואים פה התייחסות לשלושה מרכיבי רווח. אחד, מרכיב הכניסה לעסקה שכבר התייחסנו אליו. מי מכם שיבחר להגיע אלינו ולהצטרף בנקודה הזאת הפריסלית, הוא נכנס במחיר יחסית מעולה ומרוויח לפחות 25% פחות מפוטנציאל המחיר של הנכס ביחס לערך שלו בשוק ובטח בסיום ביצוע. המרכיב השני להתייחסות הוא פוטנציאל עליות הערך. יש מי שיגידו שעליות ערך הן מושג ספקולטיבי. אבל כמו שכבר הצגתי והסברתי בהתייחס לאספקט הנדל"ני ובהתקיים ביקוש גבוה באזור מסוים מול היצע נמוך, אז בהכרח תמשיך להיות עלייה גם במחירי הביקוש למחירה וגם במחירי השכירות, ובהתייחס לנתוני השוק הקיימים בשכונה, המספר שאני נותנת כאן הוא בהחלט מספר ריאלי. והאספקט האחרון המוצג הוא פוטנציאל השכירות שלכם. לקראת תחילת הדברים שלי, אני הראיתי לכם את הנתונים של דוח קוליירס, והראיתי שהייתה ב-2023 עלייה של מעל 8% גם במחירי השכירות בעיר, ככה שהתייחסתי פה בטבלה הזאת למספר יחסית יציב, ובהכפלה שלו ל5 שנים קדימה. אני רוצה להציג לכם אופציה נוספת להשקעה, ולגעת ממש בשנייה באופציה הזאת שקיימת תחת אותו פרויקט, שנותנת אפשרות קצת שונה ממה שהצגתי קודם ככה לנדל"ן מניב לטווח ארוך. אחד האפיקים המדוברים היום ביותר בענף השקעות הנדל"ן זה עסקת פליפ. אני בטוחה שאתם שמעתם את המושג הזה מי מכם שככה מברר ובודק השקעות. אז פליפ הוא מונח המתאר בעצם את האופי של העסקה. המשמעות היא ניסיון לעשות רווח מהיר יחסית מהשקעה בנדל"ן ומחירה של הנכס תוך זמן יחסית קצר. בהקשר של עולם ההשקעות, גם אם אני חוזרת אחורה למה שאני הצגתי לכם על העניין הזה שבאמת השקעות נדל"ן היא ככה ריצה למרחקים ארוכים, עסקת פליפ היא קצת חריגה בנוף השקעות הנדל"ן המניב. זאת השקעה שלא מתאימה לכל אחד, והיא מאוד מעניינת למי שזה מה שהוא מחפש, ומחפש את הרווחים הגבוהים יותר בטווחים זמן יותר קצרים. אני מעדיפה לא להיכנס בשלב הזה ממש לעומק המספרים בעסקה ואיך הגענו אליהם, כיוון שביחס לאופציה הזאת וגם בכלל ביחס לרכישה מניבה, הכי נכון עבורכם חברים בנקודה הזאת יהיה להגיע אלינו לפגישה, פנים אל פנים עם יועצי הנדל"ן שלנו שמומחים בתחום שלהם, לשבת איתם, לשתף אותם מה אתם מצפים להשיג מההשקעה שלכם, מה התקציב שלכם, לאיזה טווחי זמן אתם מכוונים, ובהתאם לזה הם יעשו איתכם תהליך, יבנו איתכם סימולציה, יציגו לכם תוכניות עסקיות וטבלאות מחיר מפורטות מאוד על הנכסים, מה המחיר, מה ההוצאות הנוספות, איך עובד תהליך הרכישה במפורט מולנו, מול רומניה, מתי נכנסת לתמונה חברת הניהול, מה העלויות של הכל. אתם תצאו מאיתנו עם תמונה מלאה על מה נדרש מכם. אז בנימה הזו אני רוצה לסיים ובאמת להזמין אתכם אלינו באהבה. אני מאחלת לכולנו שיבואו ימים שקטים ובשורות טובות ורק בריאות לכולם. אמן.